טוב שחזרתם אלינו, כי עכשיו נדבר על דיאטה ללא דיאטה. המחקרים מראים שכי 95% מהאנשים שעושים דיאטה חוזרים למשקלם הקודם, ואז הם עושים עוד דיאטה ועוד דיאטה, ובסוף נשארים שמנים ומתוסכלים. איתנו נמצאת סיגלית פז, מנהלת חברה מותר לי, שתספר לנו על הגישה האחרת בעולם התזונה, דיאטה ללא דיאטה, non-diet approach. שלום לך סיגלית. שלום. שלום לך סיגלית. אז תספרי לנו בבקשה מדוע זה קורה. למה אנשים עושים דיאטה ועוד דיאטה ולא מצליחים לשמור על המשקל ולהרזות? קודם כל, באמת הסטטיסטיקה כואבת וקשה להאמין. באמת רוב האנשים חוזרים חזרה במשקל, ו40% עולים אפילו מעל המשקל התחילתי שהם היו בהתחלה. וזה קורה כי באמת כשאנחנו מתחילים דיאטה, אנחנו נמצאים בסוג של תסכול, באיזושהי מסגרת שהיא מאוד מגבילה, גם פיזית וגם נפשית. ואז בהתחלה יש לנו המון מוטיבציה, ואנחנו באמת יש לנו את האנרגיה לשמור, ובשלב מסוים אנחנו חורגים מהתוכנית התזונתית, ואז באמת הרבה אנשים קשה להם מאוד להכיל את זה. ומה שקורה, הם מרגישים רגשות אשמה ותסכול, ואז יש את התגובה הזאת שקורית הרבה פעמים לאנשים שהם משחררים לגמרי, שוברים את הכלים, ואז באמת הם עולים חזרה במשקל. הבעיה שאנשים נמצאים במעגל הזה, און ואוף, במשך שנים. אז מה את מציעה? מה השיטה הזאת? מה זה דיאטה, לא דיאטה? אז הדרך לצאת באמת מהמעגל הזה היא לא לעשות דיאטה כמו שאנחנו רגילים, עם משטר של הגבלה והימנעות. כמו מבצע, לא לעשות דיאטה כמבצע, אלא... בדיוק, נכון. אלא המטרה היא לעשות, את הגישה הזאת של הנון דיאט, בעצם מה שהיא אומרת זה שאם אנחנו נאכל אוכל שמספק אותנו, אוכל שאנחנו אוהבים, ונאכל את זה בהתאם לתחושות הרעה והסובה, המשקל שלנו יתייצב על משקל שהוא תקין. הבעיה שרוב האנשים לא עושים את זה. כן, איך לדעת שאני רעיבה, לא שסתם בא לי לנשנש בגלל שמשעמם לי. אז יש המון סיבות. יש לנו סיבות שאנחנו אוכלים כי באמת משעמם לנו ואנחנו עייפים ואנחנו מתוסכלים, ויש סיבות שאנחנו אוכלים כי אנחנו מבשלים מהסירים והאוכל הוא זמין, או הילדה השאירה שניצל ואנחנו אוכלים, או כי הגענו הביתה צריך לאכול. אז יש כל מיני סיבות שהם בעצם מנהלים את התזונה שלנו ואת הגוף שלנו, שהם בכלל לא קשורים למה שהוא באמת צריך. אז אני רוצה לתת לכם כמה כללים שיעזרו לנו לרדת במשקל בשיטה הזאת של הנון דיאט. מדובר ב5 כללים. הכלל הראשון זה בעצם לאכול אוכל שהוא מספק, ולהתייחס אל כל המזונות כמזונות שווים. אחת הבעיות בדיאטות זה שאנחנו מתייחסים לאוכל כאוכל מותר ואוכל אסור. ואז את האוכל המותר, אנחנו אוכלים בלי הגבלה כי מותר ואפשר, ואת האוכל אסור אנחנו לא אוכלים אותו, או יותר נכון אוכלים אותו, אבל בגניבה. אז מה את אומרת שהכל נכון, תלוי איך מסתכלים על זה, אבל נגיד מישהו שאומר, עכשיו אני אוכל כל היום, יש לי עוגת קרם ענקית, ואני כל היום גומר את העוגה כזאת, זה מה שאני רוצה עכשיו וזה מה שנעים לי. אז זה בסדר מבחינתך? אז הרבה פעמים בהתחלה שאנחנו נכנסים לשיטה הזאת, אז יש מין תגובה מוגזמת נקרא לזה, שאנחנו אוכלים את המזונות שנמנענו מהם. זה כמו למשל אם מישהו יוצא לשחייה, אז הוא שוחה בריכה ואז הוא נמצא בגרעון של חמצן, ואז הוא לוקח אוויר, ואז הנשימה מתאזנת. אותו דבר ככה עם האכילה. אז זה מתאזן, את אומרת. בדיוק. בהתחלה יש לנו צורך לאכול את כל המזונות שאסרנו, אבל אחר כך, ברגע שאנחנו יודעים שזה שמה, אבל איזה כלים יש עוד? אוקיי, אז זה הדבר הראשון. הדבר השני זה אנחנו צריכים לזהות שזה מדובר ברעב אמיתי, ולא ברעב שהוא רגשי. איך? אז מה שחשוב זה לעצור את האכילה האוטומטית, את מה שאמרתי, שרואים וישר אוכלים, אלא לעצור שנייה, לבדוק, רגע, אני רעבה, אני מרגישה את זה בבטן, מתי אכלתי פעם אחרונה הגיוני שאני באמת מרגישה רעב? זה קודם כל להעלות את זה למודעות. יפה. השלב הבא, הכלל השלישי, זה לזהות את נקודת השובע שלנו. רוב האנשים עוצרים, מתי לדעתכם? לא עוצרים. אני למשל, אם לא הייתי מודעת לזה, הייתי אוכלת בלי הפסקה. נכון, וזה מה שקורה לרוב האנשים. הם אוכלים עד שהצלחת מסתיימת. צלחת, כסיר, לא משנה. צלחת, כסיר, נכון. וזה משהו שדורש תרגול. אז דרך לתרגל את זה זה לאכול, ובזמן הארוחות לעשות הפסקות, ולבדוק, רגע, עכשיו אני אוכלת כי סתם האוכל נמצא כאן, או כי אני באמת עדיין רעבה ויש לי צורך. וגם משהו שמאוד מאוד חשוב, ואני מתרגל את זה עם הרבה מטופלים שלי, לזרוק אוכל ולתרגל להשאיר אוכל בצלחת. זה תרגול מאוד חשוב. לי כואב לי לזרוק אוכל. נכון. אז שמים פחות, פשוט שמים פחות על הצלחת. צלחת יותר קטנה, אני חושבת. לשים פחות, זה דרך מסוימת להתמודד, אבל לדעתי עדיין אנחנו צריכים גם ללמוד לעשות את הפעולה הזאת של להשאיר או לזרוק, כי אם אני מקבלת סתם, עכשיו היה חנוכה, סופגניה חינם, אז הרבה פעמים אני אוכל את זה כי לא נעים לי לזרוק, או אם יש מנה במסעדה שהיא גדולה, אנחנו נמשיך.
מבינה? מה אז אני עוד? חושבת בואי שזה- נספיק עוד. כן, בטח. הכלל הבא זה לעבוד על התנהגות אכילה משביעה ומורגשת. כמו שאמרנו, הרבה פעמים אנחנו אוכלים מהר, ותוך כדי טלוויזיה אנחנו לא שמים לב וכבר האוכל נגמר. נכון. אז אנחנו צריכים לתרגל את זה שכשאנחנו אוכלים, אנחנו רק אוכלים. אוכלים. נהנים, מרגישים ממש את הטעם, גם אם זה מתוק וגם אם זה אוכל. והכלל האחרון הוא כשיש לנו באמת אכילה שהיא לא נובעת מרעב, אלא אכילה שהיא יותר רגשית, ללמוד איך אנחנו מפתחים אלטרנטיבות נוספות, פרט לאכילה, שיעזרו לנו להתמודד עם הרגשות האלו. שמשעמם לי, אז בחוץ מאוכל לעשות בדיוק, משהו שיהיה לנו אחר. עוד, ואם אנחנו מחליטים בכל זאת שעכשיו אנחנו אוכלים, כי אנחנו באמת, יש לנו איזה רגע כן. שנורא קשה להכיל אותו, כן. אז להחליט שאוכלים, אבל באמת בצורה מודעת, ולא ליישר את הפרוסות של אני העוגה. חושבת שהטיפים האלו חשובים לכולם, לכולם לנו ובכל- ולצופים, ודרך וזה אגב, לא רק בכל- מי שרוצה לרדת לגמרי. במשקל. בכל דבר שאנחנו עושים. סיגלית, תודה רבה לך, תודה תודה רבה על רבה, זה היה ההמלצות מאוד שלך. מעניין. אני רק רוצה להוסיף ולהגיד שהבעיה הזאת שאנחנו לא מרגישים את הרעב, זה הבעיה של חברה מערבית עם שפע של אוכל, זמינות, אוכל זול, ומה שהכי חשוב, וזה מה שאני עושה בעצם, אנחנו עובדים בערך באותה שיטה, להרגיל לאנשים לאכול לפני שהם רעבים, בגלל שברגע שהם כבר רעבים, אז אי אפשר לעצור אותם, ואז הסיר הולך. באמת לפני שהם מורעבים, זה כן נכון, חשוב. בדיוק. לא להגיע למצב, כי אז אנחנו בחוסר שליטה, וקשה לנו לעצור. נכון. לגמרי. אז העצה שלי בנושא הזה המאוד מאוד עוזרת, להחליט שאני אוכלת כל 3-4 שעות, מעט אוכל. טווח פיזיולוגי שהוא נכון. וזהו, ואז אני ממש אף פעם לא אזלול. תודה רבה לך. תודה רבה לך, בהצלחה. סיגלית, תודה. תודה.